אני רון גלעד, אני עוסק בהנחיית סדנאות ובקואוצ'ינג מ-1983. ובאופן מסורתי, הסדנאות והקורסים שלי נערכו באולמות, בכיתות, בחדרי ישיבות, ואני רוצה להזמין אותנו לצאת מהקופסה למרחב חדש לגמרי של הנחיית סדנאות. מרחב שקורא על יכטת מפרס. אנחנו מתחילים את הסדנאות כאן בסלון המרווח של היכטה, ועובדים, מתרגלים, ממקדים את עצמנו, ואז אנחנו מורידים את הבגדים ויוצאים לעבודה. בעל העסק אמור להיות ממוקד מאוד. איך הוא יודע שכל האנשים שעובדים איתו הם כאלה? כאן הוא יכול ללמוד, אפשר לחבר, אפשר ללכד. העבודה על הסירה תורמת בכלל בלי התכוונות ללכידות הצוות. אנשים מתחילים לחשוב ביחד, אנשים מבינים מה זה שיתוף פעולה, אנשים רואים שזה שהאחריות עליו, הקפטן, הסקיפר, המנכ״ל, הוא האדם שבקולו צריך לשמוע, וגם אם הוא הולך לעשות טעות, צריך לעזור לו לצאת מהטעות, במקום להשתמש בזה בפוליטיקה של התרבות הארגונית שקיימת באותו ארגון. בעולם העסקים, אם אתה עושה טעות, אז אתה משלם עליה אולי בכסף. פה, אם אתה לא חד, אם אתה חולם, אתה משלם. במיידי. והלימוד האמיתי כאן הוא לא לימוד תיאורטי, הוא לימוד מעשי לחלוטין. אתה לומד שתקשורת חייבת להיות מאוד מדויקת. כשאתה רוצה לעשות סיבוב, אם יש מישהו מקדימה, עומד על החרטום, כי זה התפקיד שלו, כשאנחנו נעשה סיבוב, המפרס יעבור מצד אחד לצד שני. אם אתה לא תקשרת איתו באופן מדויק, כשאתה עושה סיבוב, ושמעת ממנו בחזרה אישור שהוא יודע שאתה עושה סיבוב, אתה עלול למצוא את האדם הזה בים, ואז אתה בבעיה גדולה מאוד. בעולם העסקים, אם אתה עושה טעות, אז הפסדת כסף. אולי הגעת לפשיטת רגל. כאן זה עניין של חיים ומוות, וכאן אתה לומד לכבד מאוד ברצינות את החוקים והכללים שמשותפים גם לעולם הים וגם לעולם העסקים. כאן יש זרמים משתנים, כאן הקרקע לא יציבה, כמו בעולם העסקים, רק שלא מרגישים את זה תמיד. ולכן האיכות של העבודה על היכטה מתבטאת אחר כך במאזן הכספי של החברה, משום שאנשים מתקשרים יותר טוב, מתפקדים יותר טוב, עובדים כצוות, כי כאן כולנו בסירה אחת. כאן יודעים שכולנו בסירה אחת. כאן כל אחד חייב להיות ממוקד על מטרה משותפת לכולם, שזה בעצם המהות של כל חברה, ארגון או עסק.